כשלום ועוד החפץ חיים אוהב ימים לראותו לצור לשון חמרה ושפתיך מדבר מרמה סור מרע עשה טוב בקשה לו ורודפהו מדויקת מה המטרה שלנו בכנס שלנו, יש איזשהו אולי רעיון מרכזי שצריך להוביל אותנו. ברור שזה החיבור, אבל אולי אפשר לדייק את זה עוד יותר. אני לא חושב שיצא במילים דברים חדשים, אבל צריכים להתקדם כמו שתמיד. אתה צודק, לחיבור בסופו של דבר, שבחיבור בינינו הכללי אנחנו נרגיש מצד אחד שאנחנו מרגישים את החיסרון של נשים, שלוחץ עלינו גם כן, מחייב אותנו לא לזלזל בו. זה הכל תלוי בנו, עד כמה שאנחנו מתחייבים להרגיש חיסרון של הנוקבה, כי אנחנו כגברים תואמים לזרמפין. אז עד כמה שאנחנו מוכנים להרגיש חסרונות שלהם, וזה לא נעים להרגיש חיסרון, אבל זה צריך להיות חיסרון מאוד מאוד רציני שיהיה בנו, כמו שגבר שיוצא בבוקר מהבית ויודע שמשפחה רעבה מחכה ממנו איזה פת לחם, והוא